בדרום הר חברון, האזור הדרומי ביותר של הגדה המערבית, מפוזרות כ-122 קהילות של רועי צאן וחקלאים, המונות כ-80,000 תושבים. הקהילות התיישבו במקום בתחילת המאה ה-19 על מנת להיות קרובים לשטחי המרעה והחקלאות שבבעלותם. I was born and raised in the village of Touba. For a family that are shepherds and farmers. My family have a lot of sheep and a lot of land. Actually, it's their only livelihood sources. They produce yogurts and cheese and also sell the little lambs. My roots in Touba coming back to almost 200 years ago. My grandfather was born in Touba, and his parents also were born in Touba in this area. The current situation for Touba since 20 years, it's not really good, especially when the establishment in the early 2000 of the outpost of Khawat Maon. At the beginning of this year, the settlers from the outpost of Khawat Maon, they also expanded to another like thousands of dunams and built a new outpost. This like areas where the settlers now are staying, they used to be a pastoral areas and for the Palestinians from Touba to graze. But now they lost it and they are not allowed to graze on it anymore. המתנחלים ממאחז חוות מעון ומשני המאחזים שהוקמו לאחרונה מונעים באלימות מרועי הצאן מטובה כניסה לאדמותיהם הפרטיות וכך משתלטים לאט לאט על כל אדמות הכפר. מהמאחז יוצאת המון אלימות, יש המון תמונות שאנחנו רואים, רעולי פנים שנכנסים ותוקפים עם אלות ועם אבנים פלסטינים, ומה התוצאה? שהתיקים האלה נסגרים. זורקים אבנים, אומרים לחיילת ללכת. הם זרקו אבן! לפי המשפט הבינלאומי, ישראל מחויבת לסדר הציבורי ולביטחונם של תושבים מוגנים, להגן על הקניין שלהם. ברגע שאני לא אוכף באופן סיסטמטי את הצווים שהמנהל האזרחי, שהצבא הוציא כדי להגן על הפלסטינים, בעצם מדובר בשיתוף פעולה. אי אכיפה ואי עמידה בחובותיה של ישראל בתור כובש בתוך השטחים האלה. לאחר שאיבדו את שטחי המרעה שלהם, נאלצו תושבי טובה לרכוש חציר כדי להכיל את עדריהם. אבל המתנחלים, עם רוח גבית מהצבא והמנהל האזרחי, הגבירו את מעשי האלימות והחלו להגיע גם לתוך הכפרים עצמם כדי להטיל אימה על התושבים. First of June at half past 9, some settlers from the expansion of Khawat Maon set a fire in almost 82 hay bales. It was a lot of damage. يعني the food that supposed to last for the whole year, it was burned in 2 hours. يعني حسيت يعني ارتعبت يعني وقلت انا يعني خلاص انتهيت يعني خسرت خرب بيتي يعني المستوطن اخذ الارض اللي بترعى فيها الغنم وسطها فانا شريت للغنم قش وهو كمان مش كمان كفال الارض كمان اجى حرق القش يعني انا اصبحت 0-0. My family have no water, have no any kind of ways to stop the fire from the bales. They call the firefighters. Firefighters like it's not easy to reach here. You know the road, it's closed by the army. בתחילת שנות ה-80 הכריזה ישראל על השטח של טובה ושל עוד 11 קהילות באזור כעל שטח צבאי סגור והוציאה צווי גירוש לכל התושבים. ב-2015
כאשר בגץ הוציא צווי מניעה נגד הגירוש עד לתום המשפט בעניינם, החלה המדינה להרוס בתים ותשתיות בכפרים, כולל כבישים וצינורות מים, על מנת לגרום לתושבים לעזוב מעצמם. בגדה המערבית חל הדין הבינלאומי ההומניטרי המנהגי, ישראל מחויבת לו, היא מחויבת לזכות לדיור, לזכות לבריאות, וזכות לתנועה, והזכות לפיתוח, וזכות למים. ברור שבהגדרה יש פה הפרעה סיטונאית של זכויות. בהיעדר גישה לתשתיות, חיי התושבים תלויים בהבאת מחליות מים מכפרים אחרים באזור. My uncle, يعني, he's busy 24/7 just bringing the water. Hundreds of sheep and people that need to drink every day, and they don't have any water store except for the water that the tractor brings. يعني the tractor is broken, the people are thirsty. Even if you want like a normal pipe to connect the water from Tuani to Touba, it's very difficult because of the presence of the settlers. Touba is just like next to Tuani, but because of the outpost of Khawat Ma'on, the road became this 21 kilometers. Yeah. Need to cross 20 kilometers extra just to come to the other side of the outpost. זה הסיפור של כל הכפרים בשטחים. זאת אומרת, או שהצבא, המדינה, מנסה לגרש את האנשים האלה באמצעות הכרזה על אדמות מדינה, באמצעות צווי תפיסה צבאיים, או שזה נעשה על ידי מתנחלים באופן לא רשמי, אבל בהחלט מגובה על ידי חיילים שנמצאים שם, על ידי נציגי הרשויות שנמצאים שמעלימים עין. לגד משביל! לגד משביל! מבחינת התושבים זה בעצם מאבק על הישרדות, כן? מאבק על נראות. אני מאמינה שהתושבים האלו שנמצאים שם בזכות ולא בחסד ימשיכו להישאר שם. The people of Touba, this is their land. This is the land that they got from their parents and their ancestors, and they are the only homes for them. Like their identity is their culture, their lifestyle, their place. They don't want to leave from their lands, they don't want to leave from their homes. And they don't want anybody to intervene and oppressing them and putting fake rules that violate their this peaceful and simple life. בנס קרה שאני נשארתי בחיים. זה איס עצוף, תושב חרס אשר בנפץ אלפית. בתקשורת אנחנו בדרך כלל שומעים את הצד של המתנחלים וסופרים גופות של פלסטינים. דרך הסיפור של איסה אפשר ללמוד על הפנים שמאחורי המאבק. כאן כבזבט כבל 20 שנה, في المكان هذا اللي احنا فيه بعد ما انولد لي الابن الاول بشهر ونص تقريبا והייתי ביום חופש רגיל, חזרתי מעבודה הביתה ומתבנית במיטה, פתאום קיבלתי טלפון מחברים ומאח שלי שהחיילים מסביב לשכונה ומתכוננים להתחיל לזרוק רימוני גז לשכונה שלנו. יצאתי מהבית להזהיר את האנשים בשכונה מהגז המדמיע ושמעתי שלוש יריות, אחד מהם בגעה בי וקרה מה שקרה. התחילו להתכונן להלוויה והתחילו להתכונן לעשות בוסטרים, וברוך השם, בנס יצאתי. עד היום איסה גר פחות מדקה הליכה מהמקום בו נורה, בכפר חרס אשר בנפץ אלפית. אחרי הבן הגדול, אשר היום בן 20, נולדו לאיסה עוד שני זוגות תאומים. מספר שנים אחרי שהצעירים ביותר נולדו, אשתו חלתה בסרטן, נפטרה, והוא נותר לגדל חמישה ילדים לבדו. איסה אמנה משותק מהמותניים ומטה, אבל הוא עומד איתן נגד הכיבוש.
וזה לא בהשפעה משום, מאף אחד, אלא בהשפעה מהמציאות שגדלת, שפתחת את העיניים שלי על החיים ומצאתי עצמי, אני ובני העם שלי, תחת הכיבוש הזה. למה אתה בעצם אומר אף אחד לא דחף אותי? כי מה? כי אני שומע בהסברה הישראלית שהפלסטינים דוחפים את הבנים שלהם. להיות שהידים ולהיות לא יודע מה, לא יודע... המציאות והתנהגות של הכיבוש היא מי שדוחף את הילדים ודוחף את העם הפלסטיני להתנגד לכיבוש הזה. אני... רכב אחד, אתם באים? טוב. כל שישי תושבי אזור סלפית מפגינים באזור. אתם מגיעים לבטא? אבל היום, איסה ותושבים נוספים מתגייסים לסולידריות עם הכפר השכן, בטא, בהפגנה נגד המאחז הלא חוקי אביתר. לא, לא, זה בסדר, 11 וחצי זה מצוין. בדרך לשם, מצטרפים גם שותפים מפתיעים. תמיד אתה מבלבל את המוח, תמיד. שמעון וחבר מרעב מגיעים ממאה שערים. הם חלק מהפלג שנקרא נטורי קרתא, אשר מתנגד למדינת ישראל. אנחנו ביחד עם הפלסטינאים נגד הכיבוש הציוני שרודה בכל התושבים כאן בארץ. כיבוש אנטי-יהודי שקורא לעצמו בגניבה בשם ישראל. אנחנו מגיעים לכל מיני אירועים, מקומות שאנחנו יכולים להזדהות עם הפלסטינאים. איפה אתם מגיעים? בירושלים, בית שמש. בסדר, בסדר, אוקיי. שיהיה לך בהצלחה, יאללה, ביי. שוכרן. זה החבר שדיברתי איתו עכשיו, הוא גר ביקיר. אתה מאמין בזה? הוא גר ביקיר והנה. אבל בעצם יצרת הרבה חברויות עם ישראלים. כן, כי זה... יש מסר בתוך הקשר הזה, זה דבר ראשון, לראות לעם הפלסטיני, כי גם בישראל יש אנשים מתנגדים למדיניות של הכיבוש, וגם הפלסטינים לבד הם קורבן לכיבוש הזה, וחייבים השתתפות עם הישראלים, כי הפלסטינים לבד לא יכולים לעשות כלום. הם לא יכולים לבד. לשים קץ לבעיה הזאת או לנושא הזה, גם צריך השתתפות יהודית, ישראלית וגם בינלאומית. נראה לי שלשים את עצמנו בסיטואציות משותפות באמת נגד הכיבוש הישראלי הזה, אז זה עוזר לנו לעשות מאבק משותף באמת, לא כזה של לכתוב פוסטים בפייסבוק. אנחנו תנועת לוחמים לשלום, מכל הגדה אנחנו נמצאים, אבל דווקא הקבוצה שלנו, אני מבית לחם, יש קבוצה מטול כרם, יש קבוצה מרמלה. באנו לפה לגבל המוסווה, להיות עם התושבים של הכפר. חלק מתוך אקטיביזם זה נוכחות דרך הרגליים, ולא בפרשנות, ולא ב... הוא אמר לי, היא אמרה לי, תבואו, תראו בעיניים, תשפטו בעצמכם, להגיע לראות. כל דבר להגיע לראות בעיניים. בדרך חזרה מההפגנה, איסה לקח אותנו לסיבוב בכל רחבי סלפית. הוא הראה לנו את הדרכים שישראל סללה וחוסמים מעבר של רועי צאן. כיצד חוסמים כניסה לכפר שלם, לקח אותנו לאזורים בהם נעקרו עצי זית, וזה לפני שהזכרנו פעילויות אלימות של נוער גבעות, כמו זו שהתרחשה לפני כמה שבועות בכפר סרטה. תראה, הכעס זה משהו טבעי בבן אדם. לפעמים אני כועס, אבל כאילו לא זה לא מכניע אותי או מכריע אותי. אני מתמודד עם זה ומיד אני משתחרר מהכעס ויוצא למעשה. אנשים בתל אביב או בתוך ישראל מתעלמים ממה שקורה בו, הם חיים בצל, הם יושבים בצל שמה, הם חיים מפונקים ולא יודעים מה הצבא שלהם או מה הבנים שלהם ששולחים אותם לצבא, לשרת בצבא, באים לעשות בו. עליה מתחולל מאבק. היא ממוקמת רק כמה מאות מטרים מהעירה פלסטינית בצפון הגדה, ממש מתחת לאוניברסיטת אריאל. העיר הפלסטינית נקראת סלפית, על הגבעה ממוקם מאחז לא חוקי, והסיפור שמתרחש הוא על ניחוס קרקעות מתמשך שמתנהל תחת הרדאר של התקשורת הישראלית.
محافظة سلفيت تقريبا 86 ألف مواطن فلسطيني بيقابلهم تقريبا 80 ألف مستوطن. نحن بديوك بخوت يوتر بمركز של הגדا. הרשות הפלסטינית מחולקת ל-16 נפות, או בערבית מוחפדת. סלפית היא עיר הבירה של מחוז סלפית. חיים בה כ-11,000 נפשות, עם מעוז המפלגה הקומוניסטית הפלסטינית. יש בה בית חולים, ועל פי האתר הרשמי של העיר, מקור שם סלפית הוא כנעני, ומשמעותו סל ענבים. נפת סלפית כוללת כ-18 כפרים נוספים, ומפורסמת בכך שיש בה הרבה מקורות מים, וכי היא מייצרת תנובה רבה של שמן זית. אריאל, אשר נבנתה בשנת 1978, היא שכנה של סלפית, וההתנחלות הגדולה ביותר באזור. אבל ממש לא היחידה. יש באזור גם את יקיר, קירת נטפים, רבבה, חוות יאיר ועוד. בשנה האחרונה, תושבי האזור מרגישים שמנסים לנשל אותם מעוד ועוד קרקעות. אלה משקל מעל מסתותנים, חסת המסתותנת יקיר. כמו למשל, הסיפור שקרה לעמר. אני עמר אבו חג'לה, עמר אברהים אבו חג'לה מן דירסטיה. שער חמסה ב-2020, התפגעת אינו שוויית זעורן, מסתותנים, בעמלו מסבח. בדיית אינשע מסבח אלהון, זה בדון יתנזהו, בדון יסבחו, בדון. ורוחנה על הארד, ואז'ו למסתותנים. ويجت الشرطة الإسرائيلية من أرائيل اللي هو مسؤول منطقة هاي اسمه شادي عربي من عرب إسرائيل طلب منا أول ما رحنا هناك ولا بقولنا أنتو هذه الأرض محمية طبيعية قلنا لا لا هاي مش محمية طبيعية هاي أرض إلنا فطلب منه اللي وراء الأرض وراء الأرض طبعا كان موجودين بهيئة الجدار والاستيطان في رام الله تواصلنا معهم في رام الله أمنوا لنا الوراء وإخراج القيد وملكيتنا للأرض الارتباط الإسرائيلي أخذ نسخة الارتباط الفلسطيني أخذ نسخة الشرطة الفلسطينية في سلفيت أعطيناه النسخة هيئة الجدار والاستيطان طبعا موجود عنده النسخة عامر اצליח להוכיח שהקרקע באמת שייכת לו وبצעד מפתיע המנהל האזרחי הרס את הבריחה סוף טוב הכל טוב? ממש לא כמה חודשים אחר כך הוא גילה שמתנחלי הקיר מנסים שוב לגנוב לו את האדמה שוב ושוב עמר ניסה להגן על השטח הפעם חמוש בצו ישראלי זה לא עזר לו הצבא עצר אותו, שם אותו בכלא לארבעה ימים דפק לו כנס של 3,000 שקלים והוציא לו אפילו צו הרחקה צו הרחקה מקרקע פרטית שישראל הכירה בכך ששייכת לכפר דיריסטיה אם יש לכם רגע של what the fuck כשאתם מבינים שבערמומיות מתנחלי יקיר הצליחו להרחיק את עמר מהקרקע שלו, תקשיבו לזה. זוכרים שעמר סיפר שהקצין שדי אמר לו שמדובר בשמורת טבע? זה בגלל שזה סמוך לוואדי קאנה, אחד המקומות היפים בגדה באזור שהוכרז כשמורת טבע ב-1983, למרות שתושבי דיריסטיה איבדו שם אדמות. רוצים לדעת למי מותר לבנות בשמורת טבע? הכירו את אל מתן, התנחלות שהתחילה כמאחז לא חוקי על אדמות שמורת טבע. במקום שיפנו אותם, המנהל האזרחי אישר להם לגזול את השטח. זה כמעט כאילו מישהו היה מחליט לבנות דירה בלב עין גדי. למה מאשרים למתנחלים בגדה התנהלות שבחיים לא הייתה עוברת בתוך גבולות ישראל? כל הדברים המסמיות תהדף להדף אחד, שהוא סייטר על הארץ, ותהג'יר الناس من أراضيهم. والقانون الدولي لا يسمح بنقل ملكية من المحتل الى من المحتل الى من يحتله اثناء الاحتلال اي نقل ملكيه هذا ده لو راك السيبر של عامر והתנחלות אל מתן רק בשנה האחרונה נעקרו מעל 3,000 עצי זית במחוז סלפית בלבד ונבנו מספר מאחזים לא חוקיים למרות כל זאת הפעילים מהכפרים לא מאבדים תקווה וזה מחזיר אותנו לנקודה ממנה התחלנו את הסיפור יום שישי תחילת יוני תושבי סלפית מתארגנים לקראת ההפגנה השבועית נגד מאחז חדש בשם נופי אבי, אשר עלה על הקרקע לפני פחות מחצי שנה. זו הייתה הפגנה לא אלימה, לפחות מצד אחד. שמע, אבל הם זרקו אבנים, אבן אחד... אני כמעט הרג אותי, עבר לי ככה ליד הסרפוש, גם כמעט פגע בך. נכון. אוקיי. ואני אטפל בהם. מה זה אומר? מה זה אומר מה? שתטפל בהם. אני מניח שזה דומה למה שמטפלים בצד השני. הקצין במקום אמר לנו שקרא למשטרה מאריאל כדי לעצור את זורק האבנים. אבל שעה מאוחר יותר, ראינו אותו מסתובב חופשי. כמו המתנחלים שסילקו את עמר מהנחלה שלו, אין דין ואין דיין. אמת, המציאות קשה, אבל למרות כל האתגרים, בדיר איסטיה וסלפית לא מבטרים.
לא רק על המאבק בכיבוש, אלא גם על החיים עצמם. זה הבית של דג'אני, שיש צו בנוי, וזה הבית של דהודי, גם הוא, יש להם צו בנוי. זה החלון של המתנחלים. זה המטבח שלי, וזה השירותים, וזה השירותים של המתנחלים. מה השם של הרחוב? עثمان אבן עפן. עثمان בן עפן. פה, זה הבית שלקחו חצי ממנו, ב-2012 הייתה מפתח אצל בית משפט, בית משפט נתן למתנחלים להיכנס והכניסו אותו. ועכשיו יש מתנחל שקוראים לו יעקב, שהוא גר בפנים. בתוך החצר שלהם הוא נכנס? כן, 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 אשכרה, כן. זה הבית של משפחת ראוי, שפינו אותו ב-2009, 7 משפחות, אחים, 55 נפשות. זרקו אותם לרחוב והשתלטו על הבית הזה. אני הייתי לנו 40 שנים. טורנה, הייתי לנו סנים פיה, אסכר פיה, אחלם פיה, طلعنا لشأن أولادنا فيها. أنا أساسي من يافا. هجروا أهلي 48. ودون يهجرونا من دورنا كمان مرة يعني وين الشرطة؟ يعطونا دورنا اللي بيافا، إن دور بيافا كتير، أراضي كتير. לאחר סיפוח ירושלים המזרחית מהירדנים ב-67, חוקקה ישראל חוק שמאפשר ליהודים בלבד לתבוע בעלות על נכסים שהיו ברשותם במקום לפני 48. וזה מה שקורה כאן. מתנחלים מוצאים בעלים יהודים ותובעים את פינוי הפלסטינים בשם אותה בעלות מלפני 48. נכון לעכשיו, כ-1,000 תושבים במזרח ירושלים נמצאים בסכנת גירוש מביתם. כמובן שעל הפלסטינים חל חוק אחר, חוק נכסי נפקדים, ששולל מהם את אותה אפשרות. לפי החוק הזה של הסדרי משפט ומינהל בשנת 70, כל הנכסים של היהודים במזרח ירושלים עברו לניהול האפוטרופוס הכללי. לפני כמה שנים התחילו פה בסדרת תביעות נגד מלא משפחות, האפוטרופוס תובע הפינוי, אז מסתבר. שמי שמונה להיות אחראי על כל נכסי מזרח ירושלים, זה מתנחל בעצמו, מזרח ירושלים. שהוא הקים עמותה שעוסקת בהתנחלות במזרח ירושלים, והוא המפקד של כל העסק הזה. כשרשם ההקדשות עוזר לזה, בתי הדין הרבניים שאחראים על ההקדשות עוזרים לזה. מערכת שלמה שפועלת למען המעשה המכוער הזה. עשר משפחות כבר גורשו מביתן בשייח' ג'ראח. רואים את כל החלק הזה? לקפל, להזיז גם את הכיסאות לשם. בחודש הקרוב אמור העליון להכריע בעניין הגירוש של 4 משפחות נוספות, ביניהן משפחתו של עבד סקאפי. העניין שלנו עניין פוליטיקי. האדמה הזאת היא לא שלהם. אנחנו כל הזמן בבתי משפט אומרים, בבקשה, בתי המשפט בישראל, תפתחו את תיק הבעלות. תראו אותו. בית המשפט עוסק בשאלות כאילו זה שני צדדים שרבים של מי הבית בדין פרטי בלבד. רק בשאלות של התיישנות, של דיני הקדשות, דיני... מעמד קרקע, אדמה מוסדרת, לא מוסדרת, כל מיני שאלות כאלה שהם פרטי פרטים. הזכויות האלה של לגור 60 שנה בבית, בצורה חוקית, לא נספרות. בעוד שבית המשפט מתייחס לסוגיה כאל סכסוך אזרחי יבש, במשטרה רואים במחאת התושבים הפלסטינים אירוע פוליטי ביטחוני לכל דבר, והתגובה קשה בהתאם. באים השוטרים למעלה, נותנים לנו הרמוני הלם, זורקים עלינו כדורי גומי, ותוך הבית באו המתנחלים מפה, מההר, וזרקו אבנים לתוך הבית. ואנחנו צועקים על השוטרים, והשוטרים יורים עלינו. אני מסתכל, אני אומר, איפה אנחנו? איפה אנחנו נמצאים באמת?
זה לא יכול להיות ששוטרים לא יכולים לגן עלינו. הם בהפוך, על זה שבאמת זורק אבנים, מגנים עליו. אני כל רגע מחכה שיקומו הישראלים ויגידו די. אני בהלם. מה הולך? זה תלוי בתקשורת של מדינת ישראל. זה תלוי בתקשורת. כי הערוצים הישראלים פחות רואים אותם פה, והם פחות משדרים. לא רואים אותם. לא רואים. אנחנו ראינו אותם מתי שהגיע חבר הכנסת לבו. בן גביר. ואם הם באים, הם באים לצד שלהם. כי הם לא באים לשאול מה בו בדיוק קורה. מטרה בגדול, לחבר את הנקודות. מהקו הירוק, מכביש מספר 1, דרך אום הרון, כאן התנחלות אחת, קרם ג'אוני, התנחלות שנייה, דרך העלייה שעכשיו העירייה הופכת אותה לפארק, עד ההתנחלות של מלון שפרד, וזה מתחבר לך לקריה המזרחית ולהר הצופים, ויצרנו חיץ שחותך את מזרח ירושלים. זאת אומרת שאם אנחנו נגיע למסע ומתן להסכם ונגיד מזרח ירושלים, השכונות הפלסטיניות לפלסטינים, השכונות היהודיות לישראל, כבר לא יהיה על מה לדבר. יש לכם 22 מדינות, לכו לשם. הממשלה, זה בידיים שלה. היא עזרה למתנחלים להגיע לנקודה הזאת. היא זאת שגם צריכה ואחראית למנוע את הפשע הזה נגד תושבים של מדינת ישראל. אני, העם ישראל, באמת, אני בהלם. למה הוא עדיין שתק ולא יוצא לרחוב להגיד לי, נתניהו, די, ותאמיני לי, בתוך חצי שעה הכל עובר, הכל שקט. ¶¶